וכל חברינו וידידינו שכאן. אחרי הקטע של הילדים אני מצטערת קצת כשלי. זה פשוט אי אפשר לתאר תיאום זמנים כזה. אנחנו השארנו את הטלוויזיה פתוחה כשבאו להוציא אותו, ובתיאום שלא יאומן, כשהאלונקה שלו יוצאת מחדר השינה, בדיוק שם במחזה יוצאת זוהר על האלונקה ושרים את לדינו, את הדיו. ואנחנו כולנו עומדים, שרים ובוכים. זה פשוט אי אפשר לתאר סצנה כזו, אי אפשר לשכוח. סיפרו את כל הדברים הרציניים וראינו אותם. אני רוצה לספר סיפורים קטנים, אבל שמראים את הקשר ההדוק של יצחק, שלי עם השנים, לספרד. למרות שבאנו מרקע שונה, בשלב מסוים של חיינו הבוגרים, דווקא ספרד חיברה בינינו והייתה איתנו לאורך כל השנים. כפי שאתם כבר יודעים, יצחק נולד וגדל בתוך הלדינו, דיבר לדינו מיום היוולדו, כשנשלח ב-49 לארגנטינה ואורוגוואי, למד ספרדי בתור, צריך אותו לעבודתו, אחר כך שיפר את הספרדית שלו כשלימד את בן גוריון, וכשמלמדים לומדים. בילדותי לא דיברתי, לא לדינו ולא ספרדית. אבל למזלי הטוב, בשנות ה-70, נסיבות חיי הביאו אותי לרומא ולאחר מכן למדריד. במדריד למדתי בקורסים של האוניברסיטה, שפה ותרבות ספרד. באותם ימים למדה סופיה, אשתו של חואן קרלוס, באותה אוניברסיטה, בין השאר בחוג ליהדות. זה היה עוד בימיו של פרנקו, לפני שכוננו היחסים הדיפלומטיים עם ישראל, ורק קומץ קטן ישראלים גרו במדריד. 4 מהם נמצאים פה, אילנה וז'קו אבן עזרא, ואבנר נורית ואבנר אזולאי. היינו אותו קומץ עם עוד כמה, מעטים מאוד ישראלים שהיו. האוניברסיטה עירכה את שלישיית יובל, הכנר פיאנקה, שלן שמחה חלד והפסנתרן יונתן זאת. האוניברסיטה ביקשה מהם להופיע לפני סופיה, ולאירוע הזה הזמינו אותנו הישראלים. בשיחה שהתפתחה בינינו למדנו עד כמה התעניינה ביהדות ובישראל, גילינו אישה חמה ולבבית. זמן קצר אחר מכן נפטר פרנקו, חל המהפך, וסופיה הפכה מלכת ספרד. לפני 20 שנה פגשתי את יצחק בביתה של חברה משותפת שבמקרה נמצאת פה, אורה יבניאלי, איפה את פה נמצאת, אני יודעת. לפני לכתו שאל אותי אם יש ברשותי את הסדרה ירושלים אשר בספרד, תוכנית הטלוויזיה שהוקרנה בערוץ הראשון ב-1992 וזכתה לפופולריות רבה. אמרתי לו שאין לי. אני אדאג שיהיה לך, אמר. וכך היה. לא יכולתי לצפות בקלטת ולא להתאהב ביצחק ובספרד. זו הייתה פתיחה ל-20 שנה של זוגיות מאוד מיוחדת. ביקרנו בספרד פעמים רבות מאוד, בכנסים מרתקים, יש כאן חברים שהיינו הרבה אחת בכנסים, בטיולים פרטיים, חצינו את ספרד מצפון לדרום, ממזרח למערב. היינו כאן, בבית הזה, בשנת 1998, כאשר נחנך מכון סרוונטס בתל אביב. אורחי הכבוד היו חוזה דמריה אזנר, אתם רואים איך הוא היה ג'נטלמן, ורעייתו. לאחר הטקס הרשמי הוזמן לארוחת הערב בביתו של השגריר דאז, ובמשך השנים התיידדנו עם כל שגריר חדש שהגיע, וכמובן עם אנשי השגרירות, אנשי מכון סרוונטס, והשתתפנו בכל האירועים שיזמו. בשנת 2003 הגיעה ארצה שרת החוץ, אנה פלסיו, כדי להעניק ליצחק את אות מלך ספרד, הצלב הגדול של השירות הציבורי.
הטקס נערך בגן ביתו של השגריר. כאשר השתתפנו בארוחה חגיגית לכבודו של נסיך אסטוריאס פליפה דה בורבון, שנערכה במלון המלך דוד, ציפור קטנה לחשה באוזנו שהיום יום ההולדת של יצחק. זוכרים את זה, אני רואה לפי הפנים. להפתעת כולנו, ירד הנסיך מהבמה, לחץ את ידו וברכו ליום ההולדת. הנה זה כאן. יצחק אהב מאוד את השפה והתרבות הספרדית, והם היו שזורים בתוך חיינו לאורך כל השנים. בכל פעם שהתארחו בישראל אומנים מארצות דוברות ספרדית, שמחנו לקחת חלק באירועים אלה. בדרך זו התיידדנו עם מרסס סוסה בביקורה בארץ. וכמו כן, מעולם לא החמצנו אירוע של משפחת תגמון היקרה שנמצאת פה. איפה אתם? איבא. משפחת תגמון, במסגרת ימי הפלמנקו, מפעל יוצא דופן לזכרה של ביתם עדי זיכרונה לברכה. אין כמו אירועים אלה להציג את יופיה של תרבות הפלמנקו. עצוב לי שיצחק לא יהיה לצידי באירועים שיבואו, אבל אני מרגישה שתרבות זו תהיה חלק ממני גם בעתיד. אני רוצה לומר לו תודה על 20 שנה של חיים במחיצתו. ואיפה רינת? גרציה סלווידה. בכוכבים שברקיע ובאהובי ש...
שנתנו לי, נתנו את הבכי ואת הצחוק יחד. אני כבר יודעת גם אושר גם עצב, מן השניים עשויים אלפי שירינו. שיריכם הם גם שיריי עד סוף ימינו. Speak Spanish, I would say that we cannot begin in a different way than with an homage to Isaac Navón. First of all, I would like to say thank you very much to Miri Safir Navón to be here. Es un placer tenerte aquí, Miri. Lo agradecemos de corazón. Al embajador de España en Tel Aviv, en esta su casa, el Instituto Cervantes, y al ex embajador de España, de Israel en España, El Selimba, muchísimas gracias. Tendrán unas palabras ahora en un instante. Y por supuesto, Denise Bendor, fiel compañera en lo profesional y también de Isaac Navón. 2016 is a very special year for us for two basic things. First of all, because we commemorate the 13th anniversary of the establishment of relations between diplomatic relations between Israel and Spain. For that reason, we have a specific cultural program, and we try to focus on the main things that we've done with Israel that have been quite a lot. Mr. Navón was a pioneer on the relation between Spain and Israel. Of course, he had a very important role in this, together with people like Samuel Adler, the first ambassador in Spain. Secondly, because we are in the implementation of the law for the Sephardim, as you may know, the Spanish Parliament has approved a law that recognizes the Sephardim, the descendants of the Sephardim from Spain as the Spaniards through our process. So it is a very important year for us, and we are really happy to begin with such an important homage to Isaac Navón, to this wonderful person. No diré gran cosa sobre Isaac Navón porque viene gente detrás mío que sabe mucho más que yo y que ha tenido la suerte de compartir vida, profesión y experiencias. Les doy las gracias a todos por venir. Les dejo, cedo la palabra al embajador de España en Tel Aviv, don Fernando Cardelera. Muchas gracias. Erev Tov, buenas noches a todos. Querida Miri, muy especialmente a ti. Isaac Navón fue la primera persona que visité en Israel cuando me incorporé como embajador de España hace ya 3 años y medio. Y no fue una decisión casual, sino que fue una decisión premeditada para conocer a una persona tan importante y tan destacada en las relaciones entre España e Israel. De Isaac Navón quería referirme en tres planos distintos, como hombre de Estado, como persona y como sefardí. Como hombre de Estado, quinto presidente de Israel, con todo lo que ello implica de haber asumido esa alta magistratura, pero por encima de todo un hombre de consenso y un hombre que buscaba sobre todo sumar. En un país tan necesitado de sumar y de integrar, yo creo que ha sido el presidente de Israel que más ha hecho por la integración de todo el pueblo de Israel, con independencia
de la religión con independencia del origen, etc. Un hombre que insistió mucho en la educación como medio precisamente también de integración y de cohesión social, no solo como presidente, sino también como ministro. Como persona, yo creo que lo que habría que, lo que más llama la atención de inmediato es su inmensa popularidad, una popularidad como he visto en pocas personas. Probablemente explicable por dos razones, primero por su inteligencia, segundo por su bondad. Su inteligencia que quedó reflejada en todo su quehacer político y en toda su vida pública, y sobre todo una gran bondad que era hasta visible físicamente. Cuando estabas con Isaac Navón, veías que era una bellísima persona, como decimos en español. Todos, estoy seguro que todos tenemos anécdotas, los que hemos tenido el privilegio de conocer a Isaac Navón, sobre Isaac Navón, y seguro que alguna saldrá esta noche. Por mi parte, lo que puedo destacar es que cada vez que he estado con él, lo que he percibido es el cariño de todas las personas que le rodeaban en todas las partes a las que iba. Recuerdo, por ejemplo, un intermedio en una representación de Bustán Sefaradí, que tuve la suerte de ver en Tel Aviv, en Jadima, y el intermedio pues era como estar pues, con una estrella de Hollywood, prácticamente. Todo el mundo se le acercaba, todos le abrazaban, todos le besaban, ya fueran hombres, mujeres, mayores, jóvenes, estaba igual. Y bueno, pues yo la verdad es que me sentía feliz porque digo, bueno, estoy con una especie de estrella israelí. Aproveché también para hacerme fotos con Isaac Navón. Por último, como sefardí, lo primero que hay que decir es que Isaac Navón era profundamente sefardí. Y ser profundamente sefardí es ser profundamente español, puesto que sefardí es una manera de ser español. Desde siempre mostró un especial y un enorme afecto por España, su patria histórica. Y ayer me refería en una ceremonia en la residencia de juramento o promesa de la Constitución y de lealtad al rey para nuevos españoles de origen sefardí, que se trata de un caso único, extraordinario, en el que personas mantienen su fidelidad a un país que les ha expulsado injustamente hace más de 500 años y a pesar de todo siguen hablando de España como algo querido. Bueno, pues esto pasaba también con Isaac Navón. Hace unos meses hizo una presentación sobre la nueva ley de nacionalidad para los sefardíes y un periodista me preguntó si Isaac Navón pidiera un pasaporte, usted se lo daría. Y yo le dije, mire, Isaac Navón es español. Isaac Navón es un caso especial porque yo le considero como un español más. Un español con patria, un español sin pasaporte, pero un español en cualquier caso. Nada más justo, y con esto termino, que rendir homenaje a Isaac Navón en este Instituto Cervantes, que hablaba un idioma parecido al que hablaba Isaac, el ladino, aparte de que hablara español. Y nada mejor que iniciar el año rindiendo homenaje al presidente de Israel, Isaac Navón. Bendita sea su memoria. Muchas gracias. שנה שבה אנחנו מציינים 30 שנה לכינון היחסים הדיפלומטיים בין ישראל לספרד, ואין דבר סמלי יותר מאשר לפתוח את השנה הזאת עם מחווה ליצחק נבון, אחד הדמויות המרכזיות המשמעותיות ביותר ביחסים, בכינון היחסים בין שתי המדינות. ותודה רבה לשגריר ספרד בישראל, פרננדו קרדררה סולר, שדיבר על היבטים רבים באישיותו של נבון, הוא האדם הראשון שהוא ביקר אותו כשהוא הגיע לארץ לכהן כשגריר פה לפני 3.5 שנים. הוא דיבר על נדיבותו, הוא דיבר על הזהות הספרדית שלו, אתם יודעים בספרדית אומרים ספרד רק בשביל להתייחס ליהודי ספרד, הוא אומר על היותו יהודי ספרדי, אבל בעצם ספרדי לכל דבר. ואפילו על ההיבט של היחס שהוא זכה לו ככוכב רוק, הוא זכה לראות את זה כאילו היה כוכב רוק, שהוא זכה לראות כמה אהבה
והרצה הוא קיבל מהקהל כשהוא צפה איתו בבוסטן ספרדי באביב, הוא זכה לראות את זה. מכאן והלאה הערב התקיים בעברית, ערב טוב, שגריר ספרד בישראל, מר פרננדו קרדררה סולר, כבוד שגריר ספרד בישראל בספרד, לשעבר מר הרצל ענבר, גברת מירי שפיר נבון. קשה לדבר אחרי הסרט הזה. כפי שראיתם, נבון היה איש בעל פנים רבות ורב פעלים. העבודה במחיצתו הייתה מגוונת ונגעה בתחומים כל כך רבים. הערב התמקד רק בקשר שלו לספרד, כי שם הכל התחיל, גם מבחינתי. המפגש הראשון שלי עם יצחק נבון היה לא פחות ולא יותר בארמון. ארמון המלך בספרד. בשנת 1992 ציינו 500 שנה לגירוש ספרד בשלל אירועים. אחד מהם היה קבלת פנים בארמון המלך, שבה השתתפו בין היתר אנשי הקהילה היהודית ועובדי השגרירות הישראלית. עוד אנחנו מסתובבים באולם המפואר, בסמוקים, בשמלת ערב נוצצת, חמורי סבר בשל חשיבות האירוע, נכנס לו בצעד קל, גם הוא בסמוקים, הנשיא החמישי יצחק נבון, והוא מרגיש בבית. המלך מזדרז לקראתו, צוחק, הומרה, הוא אומר, תראה, תראה מה יש לי ברגל. מתברר שהמלך נפצע בתאונת סקי, ורגלו הייתה נתונה בגבס. נבון התכופף מיד כדי לראות במה מדובר. עכשיו תארו לעצמכם את שני האנשים האלה, רמי המעלה, משתעשעים. נבון ממשש את רגלו של המלך מדוקש בגבס, והמלך צוחק. ידידות לשמה. מי תאר לעצמו שארבע שנים לאחר מכן אשב מול יצחק נבון בירושלים בריאיון קבלה לעבודה ואזכיר לו את האירוע. מאז אותו ריאיון לפני 20 שנה החלה תקופה מרתקת בחיי. ברור היה לי שהיתרון שלי על פני המועמדים האחרים לתפקיד מנהל הלשכה והעוזר הראשי של נבון היה הקשר שלי לספרד. העובדה שחייתי שם כמה שנים, שנחשפתי לתרבות ספרד, שאפשר להחליף רשמים ממפויי פלמנקו ולקשקש קצת בספרדית, הייתה כרטיס כניסה. כבר בריאיון הוא אמר לי, אוי יופי, יהיה לי מי שיתקן את הספרדית שלי. נו. מהר מאוד גילינו את מה שאני כבר ידעתי, מי יתקן למי. אבל זו הייתה דרכו הצנועה, המפרגלת. התחושה הטובה שידע להשרות על כל בני שיחו באשר הם. מלכים ורוזנים, כמו אנשים מהשורה. ללא התנסות, בגובה העיניים. כדי לנחם אותי על הרמה שלי בספרדית, שהתגלתה במלוא מהומיה, הוא חזר וסיפר לי שגם הספרדית שלו לא הייתה משהו פעם. נכון, הקרקע שלו הייתה מוכנה. הוא הרי שמע, דיבר, אכל ושיחק בלדים. אבל מכאן ועד הרצאות בנושאים שברומו של עולם, המרחק רב. וכך הוא כותב בספרו כל הדרך, ותסלחו לי מראש על המבטא הבוטה שלי, מבטיחה לכם שנבון לא נשמע ככה. אני מצטטת. עד מהרה למדתי ששפת הלדינו מהבית אינה חופפת תמיד את הספרדית הגויית, ומעשה שהיה כך היה. באחד הימים נכנסתי עם ידיד למסעדה בארגנטינה. המלצר, שהגיש לי את האוכל, שכח להגיש לי מזלג. פור פאבור, דאמה און פרון. תן לי בבקשה מזלג, ביקשתי בנימוס ולדינו. המלצר נעץ בי מבט ננהב, ולאחר רגע אמר, בואנו, סיקיירה, לטרייגו האביטה, תמיין. בסדר, אם אתה רוצה, אביא לך גם את אביטה. ידידי שצעד איתי, הסביר לי בחיוך משועשע את טעותי. בספרדית, המונח למזלג איננו פירון כמו בלדינו, כי אם תנדור. רק אז הבנתי שהמלצר חשב שהאיש המוזר שאותו שרת
מבקש ממנו שיביא לשכונו את נשיא ארגנטינה, חואן פרון, שאיננו מופיע בתפריט. בהזדמנות אחרת, כשהצטננתי, ביקשתי ממזכירת המשרד דוברת הספרדית גלולה נגד כאבים, משום שטנגו קלנטורה. רציתי להגיד לו שיש לי חום. והשתמשתי במונח המקובל מלדינו לחום. לא יכולתי שלא להבחין שהיא מסמיקה עד לתנוחי אוזניה. לאחר מכן, כשבררתי את העניין, הוסבר לי שמבלי דעת, בישרתי לגברת כי יש לי ייחום. ועוד שהיה עליי להשתמש במונח הספרדי, תהיה בי. נבון שכר מורה, שלימד אותו ספרדית, ובכל אותו זמן לא העז לשאת דברים בפומבי. הסיפור הוא שאת ההרצאה הראשונה שלו בספרדית, הוא נתן בנושא מגמות בספרות העברית החדשה. השאר ידוע. סיפר לנו הרצל, שמענו בסרט. הוא לימד את בן גוריון, טקסטים שגם ספרדים ילידים מתקשים בקריאתם. לי לא היה ולו יום משעמם אחד בעבודה. בכל בוקר זכיתי לשיעור בלדינו, כי צריך לגייר את האשכנזיה. אחר כך שמעתי דבר תורה כלשהו, וכמובן שיחה על ענייני דיומה. על המצב המדיני זכינו כל עובדי הלשכה, לאה מנשה, גדעון בן דוד, טל מרפז גלמוע, לפרשנות מאלפת ומלומדת. פגישות העבודה שלנו תמיד התארכו, משום שבכל כמה רגעים היה קם מכיסאו לבדוק מילה מסוימת במילון. בכל פעם מילון אחר, עברי, ספרדי, ערבי, תלוי על מה עבדנו. או שקם לבדוק פסוק כלשהו בתנ"ך, פסוק שבדרך כלל דקלם באוזניים מזיכרונו ללא שום טעות. וכמובן ציטוטים של גדולי הסופרים. ארונות הספרים שלו גדושים וקוראים תחת העומס. ארון אחד, גדול במיוחד, היה מוקדש כולו לספרים בספרדית ובעברית, על ספרד, תרבות ספרד, על ארצות אמריקה הלטינית, אין ספור כרכים מאותרים ולא מאותרים של דון קיחוטה, ספרי הגות ועיון בספרדית, ספרים על גירוש ספרד, האינקוויזיציה, האנוסים, לדינו, מחקרים, רומנסות ופיוטים. ספרד וספרד, מכל היבט אפשרי. לא היה שגריר ספרדי בארץ, או מנהל מכון סרוונטס, שלא ביקש פגישת היכרות עם יצחק נבון. פגישות שתמיד ערכו שעות ארוכות, ולא היה שגריר ישראלי שיצא לשרת בספרד מבלי שהגיע ללשכה לפגישה עם נבון, כדי לשתות בצמא מהידע שלו ולצאת עם צידה לדרך. נבון היה קפדן מאוד, אך נעים הליכות. מעולם לא היה כעס בלשכה. הכל זרם אצלנו על מי מנוחות. נבון היה גם אדם אופטימי מאוד. כשהתקשרו אליו לשאול לשלומו, תמיד היה עונה בנועם כשהוא מצטט את קהלת. מה התעונן? אדם חי. הוא אהב את החיים. הוא אהב יופי וראה את היופי בחי, בצומח ובדומם. הוא אהב מוזיקה והוא אהב לשיר. שירי ארץ ישראל, שירים בלדינו, רומנסות מבית אמא. אחד השירים שאהב במיוחד הוא אדיו קרידה, שיר פרידה. וכאן אני מבקשת לספר אתכם בסיפור. סיפור מיסטי משהו, סיפור שלי ושל מירי, סיפור שסוגר מעגלים. הרקע. במחזה הרוסטן הספרדי שכתב יצחק נבון, יש תמונה שבה זהרה שוכבת ללא רוח חיים על אלונקה, וסביבה עומדים בחצי גורן האבלים, וברקע מתנגן השיר אדיו קרידה. שיר פרידה. נבון נפטר בביתו של ירושלים, מוקף ברעייתו ובני המשפחה. כאשר הגיעו אנשי חברה קדישה להוציאו מהבית, נעמדנו כולנו בחצי סחר, בני המשפחה ומקורביו, כדי לכבד אותו בצאתו מביתו, ועוזבו את העולם הזה. הידיעה על מותו כבר התפרסמה בתקשורת, ובטלוויזיה החלו לשדר תמונות שלו וראיונות עמו.
באותה שעה שידרו גם קטעי דברים ושירים מיום ההולדת ה-80 שלו. וכך קרה שברגע שמיטתו עברה לידינו בדרכה החוצה, בצירוף מקרים שאי אפשר לתאר אפילו, הושמע השיר שהוא אהב במיוחד, אדיו קרינה. כן, בדיוק אותו השיר שהוא בחר שישירו במחזה, בעת שהדמות שהלכה לעולמה נלקחת מהבמה. וכך, בחצי גורן, עמדנו ושרנו לו בצוטו. אדיו, נבון.